בכיכר אתרים, אחד האתרים המפוקפקים של העיר תל אביב-יפו. גוש בטון שהונח על הים ומסתיר אותו מאלה שהולכים בעיר. כששמעתי שאחרי 40 שנה העירייה עומדת לטפל בכיכר המוזנחת, החלטתי להצטרף לדיון של ישיבת מועצת העיר בנושא. לאחרונה הוא עלו ספקות מהותיות לגבי זכויות בניין בעיר. ולשמוע מדוע חברת המועצה, ציפי ברנד פרנק, דורשת לעצור את התוכנית בדחיפות. מועצת העיר החליטה למעשה בחודש יולי החלטה שערורייתית לתמוך במכירת החניון, חניון כיכר אתרים, שזה חניון ציבורי, למכור אותו ליזמים. עיריית תל אביב מחזיקה ב-75% מהחניון, היזם מחזיק ב-25%, 23%, ולמרות זאת עיריית תל אביב החליטה להיפטר מחלקה בחניון הזה. איזה מין מגדלים אלה? מדובר במגדלים שמיועדים לעירוב שימושים, למלונאות ולדיור. מגדלים שבעיקר ישרתו אנשים עשירים מאוד מאוד. יש כאלה שמאומרים אפילו דירות רפאים של תושבי חוץ, לא תושבי העיר. כי מי יוכל לממן מגורים מערבית לירקון, אנחנו מודעים למחירים של דיור בתל אביב עצמה. ברגע שיאשרו בנייה של 40 קומות על כיכר אתרים, למעשה כל הבניינים ליד זה, כל המלונות ליד זה, יבקשו מאותו תוקף. הגדלה או בעצם הגדלת אחוזי הבנייה ובנייה של קומות נוספות וכל קו החוף של תל אביב עתיד להשתנות. מי שעוד נכחה בישיבה היא עורכת הדין גבי לסקי, מסיעת מרץ, שתחילה תמכה במחירת החניון ותוכנית המגדלים, אך בישיבה האחרונה הצטרפה למתנגדים. התוכנית בכלל לא עברה את הולחוף, את הוועדה לחוף ימי, מה שזה אומר שלא ניתן לבנות בקרבת החוף מבלי שיש חוות דעת מלומדת ומעודכנת לגבי הולחוף. על אף שבמהלך הדיונים בוועדה המקומית השאלה עלתה האם התוכנית עבור הולחוף, נאמר באופן חד משמעי שכן, כך בפרוטוקולים. זה תמוה שמאוחר יותר זה התגלה שאכן אף אחד לא פנה לולחוף, התוכניות לא עברו את הולחוף, ומלכתחילה רק בשל העניין הזה כבר צריכים לפסול את כל התוכניות. אני יושבת פה עם שני פעילים ותיקים, ליאור קיי וזהבה ארזואן, שהחליטו לקחת את המאבק הספציפי הזה צעד אחד קדימה ולהתארגן פעילות אזרחית משותפת של כלל מאבקי העיר. התושב לא יודע איך הוא מתנגד, הוא לא יודע בכלל מה הולכים לעשות לו ולשנות לו, ואז פתאום הוא מקבל איזושהי הפתעה. וזה בעצם המטרה שלנו פה, להגיד לעירייה, זה לא היזמים במקום ראשון, יש כאן תושבים, יש פה אנשים שחיים, ואתם לא רואים אותם. העירייה מצליחה בכל מיני טריקים לצמצם את המעורבות של התושבים למינימום. קודם כל העיר היא של התושבים. אנחנו לא נגד בנייה, אנחנו אומרים שהבנייה צריכה להיות מתוכננת נכון. רציתי לראות מי יזם את התוכנית. חיפשתי את שמותיהם של היזמים, אמיר בירם ואריאל רוטר מחברת JTLV, כדי לנסות ולהשיג את תגובתם. להפתעתי גיליתי שהיזמים מעורבים בפרשה אחרת שעלתה לכותרות, היקב בראשון לציון. נשאלת השאלה, האם זו שיטה? וכך היא עובדת. מוצאים נכס ציבורי יקר ערך שלעירייה יש בו עניין מיוחד. מציעים עבור הנכס מחיר גבוה מהערכה השמאית ומזו שהגישה העירייה. מקורב בעירייה, קונים את הנכס. מבקשים להגדיל את עתודות הבנייה ב-50% לפחות, ולא מעבירים את התוכניות החדשות בוועדות הרלוונטיות. משיגים את אישור העירייה. המחיר הגבוה שהוצע עבור התוכנית הופך למחיר נמוך עבור הפרויקט החדש. מחברת JTLV נמסר כי חלקה של עיריית תל אביב בחניון כיכר אתרים נרכש בהתאם לשומת העירייה. כיכר אתרים לא הוחרגה מתוכנית המתאר העירונית שקובעת שמגבלת הקומות בכיכר תעמוד על 40, ושבתוכנית, באתר שלהם הוצגה מפורשות תוכנית המגדלים, ושייתכן שיש הדמיות שבהן רואים רק חלק אחד של הפרויקט, שלא כולל את המגדלים. שימו לב, זו ההדמיה היחידה באתר של חברת JTLV. כמו שניתן לראות, כיכר אתרים מתחילה בדיוק במקום שבו ההדמיה נגמרת. אז במקום כיכר אתרים שנמצאת כאן ממש מאחוריי, גוש בטון שננטש והוזנח במשך עשרות שנים והסתיר לכולנו את הים, אנחנו הולכים לקבל שלושה מגדלים ענקיים. את הים נראה מבעד לחריץ קטן, ואת המעבר אליו נעשה דרך מרכז קניות. יש פה תאוות בצע של העירייה, יש פה גזלה של הים, שהים תמיד ביטא משהו עממי, היה בילוי שווה לכל, שמקום שבו הוא גם העשיר וגם העני, בעצם שווי זכויות. העירייה הולכת לקחת את זה ולשים שם מגדלים, שהעשירים שישלמו מיליוני שקלים ישבו והים יהיה שלהם.
יש מי שמעדיף לשתוק. אני כמו רבים ששירתו איתי, עדפתי לשתוק, עדפתי לשכוח, ולא לדבר על הבתים הפלסטינים שפרצתי להם באמצע הלילה, לשכוח את האלימות שאני הפעלתי במחסומים, ואת חוסר האונים שאני חוויתי אל מול אלימות מתנחלים. עדפתי לשכוח את השנאה והפחד שחשתי אני עצמי, את השנאה והפחד שראיתי בעיניים של הפלסטינים שכבשתי. התגייסתי שמאלנית, התגייסתי כשהמילה כיבוש היא בלקסיקון שלי, ונורא קניתי את הסיפור הזה שאני יכולה להיות נורא נורא מוסרית בתוך הצבא. אבל בסופו של דבר חיילים ימנים מתגייסים וחיילים שמאלנים מתגייסים, וכולנו מפרידים רחובות בחברון בין פלסטינים וישראלים. והבעיה היא לא בהתנהגות של החייל עצמו במחסום, בקפה או בסוכריה שהוא מחלק לפלסטיני שעובר שם. הבעיה היא במחסום עצמו. אז למה חיילות וחיילים שוברים שתיקה? מעבר לכל אותן עדויות, מה מניע אותם לזה? החוברת החדשה שהוציאו שוברים שתיקה עונה בדיוק על השאלות האלו. אני חושב שאולי הדברים הכי חשובים שיוצאים מתוך החוברת הזאת זה התשובה של החייל לשאלה למה ישבור שתיקה. למה אנחנו שוברים שתיקה? למה אנחנו רוצים לספר מקור בשטחים? בגלל הכיבוש ובגלל השגרה שלו. למה חייל מגיע למצב שהוא בכלל צריך לזעוק? אני חושב שזה קשור באופן ישיר בפער שקיים בין מה שאנחנו יודעים שקורה לבין מה שהציבור בחוץ חושב שקורה. יש, אני מאמינה, לאמת כוח כדי לשפר אותנו, לחזק אותנו, אולי הכרה במציאות יותר מורכבת, כי ההכחשה וההחרשה הם אינטרסים שרק לבעלי הון פוליטי נשרת רק את טובתם. טובת הציבור והעתיד של הדורות שיגדלו פה היא לדבר, להברר, לשאול את השאלות מחדש. הרבה פעמים כזה אנחנו, החבר'ה ששירתנו במפקדות, בתוך בסיס שנמצא בתוך השטחים, בתוך הגדה המערבית, בבקעת הירדן, יש לנו איזו תפיסה שכזה, הכיבוש קרה מחוץ לשינגימן, לא בקטע של לנקות את ידינו מזה, אבל בקטע של אין לנו מה לספר. אנחנו כאילו ישבנו בחמל, בזמן שבפועל כל יום שבת, כשהייתי עולה קצינה טורנית ועושה שמירות בשינגימן, הייתי כאילו רודפת אחרי רועי צון פלסטינים שהתקרבו יותר מדי לבסיס שלנו, למרות שהבסיס שלנו היה פחות מ-500 מטר מהבית שלהם. הייתי לא מאוד מודע פוליטית בחיים שלי, כי גדלתי בבית שהוא מרכז כזה, נוטה שמאל העבודה, התיישבות, קיבוצניקים וכאלה, אבל בלי באמת, לא ידעתי מה זה היה הקו הירוק עד גיל 25, נניח. כל הזמן שהייתי בצבא, לא באמת הבנתי למה אנחנו עוברים מחסום, כאילו מה זה המחסום הזה שאני עובר בבקעה, ולמה יש אותו בצד אחד, ורק ההתנהלות שלי בתוך שעוברים, פתאום באתי לספר סיפור אחד. ובעודי מספר אותו, והשאלות שנדב, שגבה ממני את העדות, שואל אותי, אני אומר לעצמי, וואו, יש עוד כל כך הרבה, כאילו, כל כך הרבה דברים היו לא בסדר. וככל שאני יותר בשוברים, זה מכניס אותי עוד יותר פנימה, כי אני מבין כמה המציאות עקומה. הרגשתי שאני נמצא במציאות שמחוץ עלה, אף אחד לא מבין אותי. זאת אומרת, רק מי שהייתי ברכב סיור הזה שם, רק מי שעבר איתי את אותו יום, את הבוקר הזה עם המחסומים, ואת הערב עם המעצרים, רק מי שהיה שם וראה את זה בעצמו, מסוגל להבין אותי. וזה מתחיל להקשות עליך. כי אתה חוזר הביתה, ואתה לא מספר. ואמא לא שואלת אותך, וגם אם היא תשאל אותך, מה אתה תספר לה? אני אספר לה שנכנסתי לככה וככה בתים, ושעצרנו ככה וככה אנשים, אז אתה לא מספר. המועקה הרגשית שהרגשתי, זה מה שגרם לי לפרסם, לשלוח לאבא שלי ולבסוף לפרסם את זה בעדות אנונימית. המועקה, האשמה והמצפון, הם אלו שמובילים חיילים לשבור שתיקה, והם לא מוכנים לשמור את העוולות שראו בשירות שלהם לעצמם. ואת הכל הזה אסור לנו לאבד. ההשתקה הזאת של לא לדבר על מה עשינו בשטחים, פוגעת לא רק בחיילים שרוצים לשבור שתיקה, אבל פוגעת בכולנו, כי יש פתאום איזה משהו שאנחנו מדחיקים ולא מדברים עליו. כדי למדוד עוני, צריך לענות קודם כל לשאלה שהיא שאלה שאף מומחה לא יכול לענות עליה, אלא רק הציבור. שאלה ערכית לחלוטין. מי נחשב לעני בחברה הישראלית? אז כשמחפשים את התשובה למי הוא עני, קודם כל תלוי מי שואל את השאלה. המדינה מגדירה עוני לפי 50% מהשכר החציוני במשק. איך עושים את זה? אנחנו בודקים את סך הכל ההכנסות של משפחות בישראל ויוצרים קו שהוא חציון. זאת אומרת שמחצית מהמשפחות
מרוויחות מעל אותו סכום, מחצית מהמשפחות מרוויחות פחות. מזה לוקחים 50%, 50% מאותו סכום זה קו העוני. פרמטר של הכנסה הוא לא האינדיקציה היחידה שיכולה להגדיר אם באמת אדם נמצא בעוני או בהיעדר עוני. אנחנו בארגון לתת מאמינים שעוני הוא לא דבר חד-ממדי, ולכן פיתחנו את מדד העוני הרב-ממדי, שלמעשה מודד את מידת המחסור של אדם ביחס לחמישה צרכים שחיוניים לקיום בכבוד: דיור, בריאות, השכלה, אי ביטחון תזונתי והתמודדות עם יוקר המחיה. העניים הם השקופים האמיתיים בחברה הישראלית. אף אחד לא סופר אותם בשיח הציבורי, הם לא מחליטים מה החלק שלהם, מה האינטרסים שלהם, כאילו הממשלה יודעת יותר טוב מהם העניים. על פי המוסד לביטוח לאומי, 1.8 מיליון אנשים עניים במדינת ישראל. ארגון לתת מצא שיש במדינת ישראל כ-2.5 מיליון עניים. 700 אלף יותר מאשר המוסד לביטוח לאומי. וה-700 אלף האלה שקופים לביטוח הלאומי, הם לא רואים אותם. קודם כל הערבים, זו קבוצה שסובלת הכי הרבה מעוני. במיוחד בולט הסבל שלה מעוני, מבחינה זו שרוב האנשים שם עובדים. יש עוד קבוצה אחת שמאוד בולטת בשיעור העוני שלה, זו הקבוצה של האימהות החד-הוריות. אנשים שיש להם ילדים קטנים בבית. קבוצה אחרת שהיא חשובה מאוד, זו קבוצה של אנשים עם מוגבלויות, שמסיבות של מוגבלות כזו או אחרת, או שלא יכולים לעבוד במקרים קיצוניים, או שיכולים לעבוד, אבל לא הצלחנו לשלב אותם כראוי. קבוצה שנייה זה קבוצת החרדים. שאצלם העוני הוא קצת עם סממנים אחרים, כי המשפחות שלהם מאוד מאוד גדולות. הגברים בהרבה מקרים לא עובדים, ואנשים מפרנסות, ואנחנו יודעים שהשכר של אנשים הוא נמוך בשוק העבודה. הסיבה לשיעור העוני הגבוה בישראל הוא בראש ובראשונה מערך הביטחון הסוציאלי, כלומר מערך הקצבאות הנמוך. המשמעות של זה זה ששיעורי הקצבאות, קצבת אבטלה, קצבת ילדים, קצבת נכות וזקנה, נמוכים. למקום הזה של מערך קצבאות קמצן לא הגענו במקרה. הוא תוצאה של מדיניות מכוונת שמי שמוביל אותה אז הוא שר האוצר ואחר כך ראש הממשלה נתניהו, שממש באופן מכוון אומר לציבור, אנחנו נחתוך בקצבאות כדי שתצאו לעבוד. במקום להקטין את הקצבאות כדי לדחוף אנשים לשוק העבודה בשכר נמוך, הפתרון הוא דווקא למשוך אותם לשוק העבודה על ידי משרות בשכר גבוה. איך עושים את זה? לבטל את התופעה של עבודה קבלנית, לעודד התאגדויות עובדים, להעלות את שכר המינימום. כל הדברים הללו ימשכו הרי אנשים לצאת לשוק העבודה, שם הם יסתכרו בשכר טוב שיחלץ אותם מיוני. מדינת ישראל, אם רוצות להתחיל מריבה, צריך רק להגיד את המילים בחזקת הגיל הרך. וזהו, אפשר ללכת. מישהו צריך לבוא למקום, להגיד חזקת הגיל הרך וללכת, וכל השאר שריפה. חזקת הגיל הרך קובעת כי במקרה של גירושין, ילדים עד גיל 6 יימסרו להם, אלא אם ההורים הגיעו להסכמה אחרת. במשך שנים רבות, החוק מעורר סערה. בכנס שהתקיים בכנסת, ניסו לבחון את המצב בעיניים חדשות ולחפש פתרון. הטובה של הילדים מחייבת שבכל הסדר יובטח שלילד יש קשר מהותי ישיר עם גידול, עם שהות משותפת בלינות, על מנת ששני ההורים יישארו דמויות קיימות וממשיות בחיים שלו. אבל הכרעה לטובת הגבר, או גם לגבר, נתפסת עדיין כסטיגמטית. למה היא נתפסת כסטיגמטית? משום שעדיין אנחנו שבועים בתפיסה הארכאית הזאת של חלוקת תפקידים מגדרית. המחקר, עוד פעם, מחקר רוחב שנעשה ב-24 מדינות כל 4 שנים, מראה שב-20 השנים האחרונות, בניגוד לדימוי שיש לנו של האבות החדשים, ועכשיו יש פה איזו מהפכה מגדרית עצומה במדינת ישראל, ברוב המשפחות, כן, עדיין יש הורה מטפל עיקרי, ברוב המשפחות זאת האימא. אפילו אני מופתעת, כמה אין שינוי. השינוי הוא כניסה של נשים לשוק העבודה, אין כניסה דומה של אבות לתאים המשפחתיים. מצד אחד הבית מציע חוקים מבורכים מאוד, על ידי חברות כנסת בעיקר, באמת מכל הקשת הפוליטית, לגבי הנושא של שוויון הורי במסגרת הנישואים. והמקום של האב
בתוך מסגרת הנישואים. וזה בא לידי ביטוי גם בגילאים הצעירים של הילדים. הנושא של שעת הנקה שהפכה לשעת הורות, הנושא של לאפשר שבועיים עם האישה או אחרי שהאישה כבר חוזרת לעבודה, כל מיני ניסיונות באמת גם לתת לאישה את היכולת לבחור וגם לקרב ולאפשר לאבא להיות אבא אפילו בשלבים המאוד ראשונים. ואז אני תוהה אם כשמתגרשים לאבא כבר אין את הזכות הזו, או יותר נכון לילד אין את הזכות שיהיה לו גם האימא וגם האבא. אני חייבת לומר שאני אחת מאלה שמחוקקות את החוקים שיאפשרו אבהות, וקשה לומר שהיום יש אבהות שוויונית אם רק עכשיו אנחנו מחוקקות את החוקים. אני רוצה להפסיק לדבר במונחי חזקת הגיל הרך, זה באמת כבר נהיה רע על הביטוי הזה. אנחנו צריכות למצוא את הסידור שבמקרה שאין הסכמה בין הורות והורים, אז יהיה מתווה שיהיה כמה שיותר קשיח ויאפשר כמה שפחות גמישות בשביל הורות והורים לריב, ויהיה כמה שיותר טוב לילדות ולילדים. עצם הסכסוך המתמשך בין הורים פוגע בילדות ובילדים. האם נושא מורכב כמו חייהם של ילדים יכול בכלל לקבל פתרון אופטימלי בהכרעה בבית משפט? אי אפשר להחזיק את המקיים משתי קצותיו. תלכו להסכמות, תלכו לגישור. באתם לבית משפט, יהיה משפטי שלמה. בית המשפט ביום טוב עושה משפט שלמה. הפתרון היותר משמעותי הוא לשמחתי הדבר שכבר הצלחנו להעביר, וזה חוק הסדר הידענויות במשפחה. החוק הזה ייכנס לתוקף ב-17 ביולי. מה שהוא עושה זה הוא עושה חובה לפתוח את הסכסוך המשפחתי ביחידת הסיוע של יד בית המשפט, ואז יש חובה להגיע לפגישה 1-4 שבה בעצם ינסו להביא באמת את הזוג למתווה של הסכמה. בשביל להימנע מלקרוא את הילדות והילדים, לבזבז את כל הכסף של המשפחה ולעבור שנים של מלחמות בבית המשפט. שותפות בגידול הילדים דורשת כבוד הדדי שמגיע מתוך הסכמה מבחירה. כאשר המערכת מעודדת הורים לבחור בעצמם כיצד לגדל את ילדיהם גם לאחר הגירושין, הדבר פועל לטובת המשפחה כולה. Na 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 na
ונזכור לה